אוי, התחלתי? אופס. אוקיי, כאן אנחנו ספיישלמן, והיום אנחנו בסרטון חזרה לערוץ, וכאן תראו סיבות האמת היא לא תראו סיבות, אני פשוט אשחק, ואולי אני אגיד לכם עדכון ערוץ 1 או 2. או שאני לא אגיד לכם, לא יודע, אני כבר אעשה משהו. כן. אז למה לא אוהבתי סרטונים? לא יודע איך להסביר את זה כל כך, אבל בואו לא ניכנס לזה. כן, אתם יכולים לצפות ממני מכמה דברים. אחד, לנסות לעשות סרטונים כמה שיותר טובים. 2, לנסות לעשות סדרות כמה, כאילו, מה שאתם רוצים, איזה סדרות שאתם רוצים, סליחה. ואני אנסה באמת להשקיע בסדרה שאת או אתה רוצה. אני אראה אם זה אפשרי ואני אנסה. ואוי פאק, יש כאן פאק. רגע, אם כבר מדברים על השיפ, כמה אני צריך בשביל השיפ? אוי, זה לא כאן. כן, אז סליחה על זה. אז כן, אז אני חוזר לעלות סרטונים, ותצפו ממני להשקיע בערוץ, ותנו לי סאב ולייק. למה? כי אני אשקיע בערוץ. תנו סאב ולייק גם לג'י גלעד גיימינג שפתח לי את הערוץ, עשה לי את התמונות של הערוץ, עוזר לי תמיד בערוץ. ובסך הכל תנו לסרטון הזה לייק, ותראו שאתם באמת אוהבים את הערוץ הזה, ותהיו נחמדים. אני יודע כבר שיש כמה סאבים שמאוד נחמדים. אני רוצה גם שאתם, אם אתה לא סאב, או אם אתה סאב, תראו באמת שאתם אוהבים את הערוץ, תנו לייק, תנו סאב, זה יעזור לפתח את הערוץ, וכמה שיותר צפיות, כמה שיותר סאבים, יהיה לי חזון יותר גדול, בוא נקרא לזה, של לייב סטרימים, וכן, לא הולך להיות משהו כזה, ואני אעשה ספיישלים שאני אשקיע בהם לפחות כמה ימים. אז כדאי לכם לצפות מאלון ספיישלמן לדברים גדולים, ותנו לייק, סאב, קומנט, תגיבו, תעשו לייק אם אתם אהבתם את הסרטון, דיסלייק, תסבירו למה לא, כי אל תעשו דיסלייק ופשוט אל תסבירו, כי מה הקטע בזה? כאילו אני לא יודע מה לספר. כן, ומעבר אחד, חלפתי סקין, כי הוא לא הסקין הכי יפה בעולם, אני הצבתי רק חלק קטן מאוד. כן, אז נתקעתי, כן, אוקיי, כן, נזכרתי מה רציתי להגיד. כן, אז בואו עכשיו נלך ונשחק איזה משחק קצרצר ונגיד שלום. בואו נשחק ארקייד, לא, דרגונס. פעם אחת דרגונס וסלמת, ביי. כן, אז יש לי הטבות של אולטרה. יש. פאק. אוקיי. זה כל כך הוגן. אני רוצה כאלה. כן, אני אחזור לכם שהמשחק יתחיל. יאללה ביי. חזרנו, יש עוד 2 שניות לתחילת המשחק רק דיברתי. אוקיי, רק שתדעו שאני פשל בערך שמה, כי אני לא טוב במשחק הזה. אני תמיד משתמש באינטרפר ממש נקודה. כן, אוי פאק, יש! איזה פוקסיונר, אני אומר לכם, לא, אני פוקסיונר. וואי, יש לי לגים. בדרך כלל אני משחק כאן, יש לי בערך 200 FPS, כי בדרך כלל יש לי 300 והמפה הזאת עושה לי לגים, אבל לא כאלה מטורפים. לא, פאק, לא רוצה למות. לא, פאק,
לא, לא, לא היו, לא היו, לא היו, לא, לא. כן, אז כאן היה איתכם אלון דה ספיישל מן. לייק, סאב, קומנט, ואם עשיתם דיסלייק, תגידו למה. מקווה, אני אנסה, אשתדל יותר נכון, לשפר את זה בסרטון הבא. כן, אז כאן היה איתכם אלון דה ספיישל מן. יאללה ביי.